קוראים לי זיווה לוי, אני בת 12 וקצת, ואני רוצה לספר לכם כמה דברים מעצמי. קודם כל, תכירו את המשפחה שלי. זה אבא שלי, זאת אמא שלי, זה יפתח, אחי הגדול, וזה יוני, אחי הצעיר. אני לא יודעת מה שמעתם עליי, או מה אתם יודעים עליי, אבל אני הבחורה הכי רגועה בבית. וזאת למרות שבמשפחה כל הזמן מבקשים ממני להפסיק לזוז או להפסיק לעשות גלגלונים ותנועות מהסוג הזה. בואי נמצאים את הילדה הזאת, היא לא מפסיקה להיות בתנועה. זיוי, לאן את הולכת? זיו! לא! לך לאבא! כשהייתי קטנה, אמא קראה לי בשמות כמו זזה, ואני מנצלת את ההזדמנות הזאת למחות כי לדעתי אני די רגועה. התמונות שאני לא בפוקוס זה בגלל שאבא לא ידע לצלם. דבר נוסף שכדאי שתדעו, שלמרות שכולם אומרים שאני רקדנית מצוינת, אז באמת ריקוד אצלי זה לא משהו מיוחד. סתם אני רוקדת מגיל 4, ומתעמלת. יכול להיות שזה עניין של גנים רוסיים. תודה רבה לזיו. נכון, אני מסכימה שיש דברים שאני קצת מגזימה בהם, כמו לצלם את עצמי, ולצלם את עצמי, ולצלם את עצמי. במציאות של היום אי אפשר לדעת מתי תצטרך את הצילומים בעתיד. בתיאבון, זיוי! בגיל צעיר חשבתי ללכת על כיוון של עסקי מזון, כי ענינות טעם היא תכונה דומיננטית אצלי. תן לו בעניבה! טעים זיוי? תן לו בחליבה! קוראים לזה חומוס חמודה. תן לו בחפתים! ויהודה יהודה בשלום, יהודה יהודה יא יהודה, יהודה יהודה יא יהודה, יהודה יהודה יא יהודה, יהודה יהודה יא יהודה. במקביל החלטתי ללכת על עסק עצמאי, קיוסק פרטי ובו ממתקים שאספתי בעיקר מסבתא חניתה, סבא אהרון וסבתא שולה. וגם עסקתי במחירות, בעיקר ליפתח. אבל החלטתי שזה ריסקי ולא כלכלי, גם בגלל עליית מחירי הבמבה. מה לא בא לך? הבמבה. אבל אתה רצית, היא במבה מאוד יקרה הבמבה הזאת. כמה היא עולה? עולה הרבה כסף. כמה? פי 4 מכל במבה אחרת. יואו. 4? זה לא מעניין. לא, היא עולה הרבה כסף, אמור. זה לא יפה. עכשיו אבא בזבז לך כסף. העתיד מאוד העסיק אותי. כשאהיה גדולה, אני אפתח בקריירה של ספרית, מאפרת, צלמת ורופאת ילדים. אבל לא משנה מה יהיה, בטוח שיהיו לי 3 ילדים ואוטו אדום עם גג נפתח. לגבי משפחתי, תדעו שמדובר במשפחת ארכיאולוגים, חופרים, בעיקר אמא שלי. בבית קוראים דברים שמביכים אותי, כמו הריקודים של אבא, ומוזיקה שהוא שומע ומפוצץ את כל השכונה. זה מביך אותי. גם הגיעו תלונות מהמואזין בסלאמה. יפתח אחי הגדול והמקסים, תמיד שקט ורגוע. איך הוא כל כך רגוע? אז אני מעצבנת אותו, שיצא מהמצב. תמיד מקבל למה שהוא רוצה, אבל ככה זה עם אחים גדולים. את יוני אחי הצעיר, תדעו שאני חינכתי. השתדלתי להיות סבלנית, ולא תמיד הצלחתי. הוא מתוק כמו סוכריה, ולדעתי אנחנו ממש דומים. אחד התחביבים המשותפים שלנו זה להתבונן באלבומי תמונות של המשפחה, טיולים של המשפחה, ימי הולדת וחגיגות, מפגשים אצל סבתא חניתה וסבא אהרון, סבתא שולה. אני נזכרת בחברות שהיו לי פעם, ברמת גן. קוראים לי זיווה לוי, אני בת 12 וקצת, וסיפרתי לכם כמה דברים על עצמי.
העתיד שלי מסקרן אותי. לדעתי החיים יפים, טובים ונחמדים. אני שמחה שבאתם לחגוג איתי. תודה להוריי שהביאוני עד הלום. הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח בגן העדן של ילדות אשר היה